אתם עומדים לחזות בעוצמה של מוח טוסי. האם אתם מוכנים לסדרת האנימציה? זה הולך להיות פיזוט! הכי מוטרפת בטלוויזיה! הטוסיק שלי השתגע. יש לנו פליץ מיליון צביעות. הצטרפו לזק וחברו הטוב פוק. אני בעניין. להרפתקאות פרועות. מוכנים? כוון ולראות. רקורות מצחוק. נשמע טוב. הטוסיק שלי השתגע. סדרה חדשה. החל משני ב-4:10. מריחה את זה, אלינור? זה הריח המתוק של התהילה. אני חושבת שזה היה פוק. עלית עליי. רק בערוץ זו. מה שבא לכם.